וואלה, יצא לכם להתאייש, אה? מה זה, אשכרה כמו של מלון. מה, מתי היית במלון, אדון הילטון? מה זאת אומרת, גברת? אני האורח הראשון של מלון ריקי לייק ריזורט ומשהו, ואם אני אומר לך שיצא לכם מיטה אש, אז יצא לכם מיטה אש. סבבה, יופי. אתה הולך לישון? לא, מה, לא תבואי קצת לידי. אושר, אתה יותר מדי מבסוט. זה שאני פה איתך זה חצי, אם לא 3/4, אם לא 90%, רק בשביל להצבן את ללי, כן? אז תנשום. חצי או 3/4, זה אומר שאת פה בשבילי לפחות, לפחות רבע. אז זה מלא רבע, לקחתי רבע. מבחינתי זה אפילו השלם החדש. מתי אתה יודע חשבון בכלל? זלזלי, גברת. סיימתי 4 יחידות על 89 במוסד מרוב שעמו. שתיים פלוס, מה אתה אומר? קח 4, מאמי. לא להתעסק עם דנה וטאקי. מה הקשר אושר הזה חזר לפה עכשיו? אני לא מבין. אושר, מה אושר מפריע לך? אתה יודע מה, הוא לא עשה מספיק נזק לעדן, אז הוא בא לעשות לו עוד קצת? ולדי, זאת אומנם הזדמנות מדהימה בשבילי לרדת על עדן, אבל היא ילדה גדולה. היא לא תיתן לנו לדרוך עליה שוב. הוא צחק כבר 2 כחול. אז מה? מה בא לך לעשות? הייתי עדיין לא שמתם פה יס אפילו. אני אמר שיסדר משהו השבוע. רגע, אז מה את אומרת שאנחנו נצטרך כאילו לדבר? מה זאת אומרת? ממש... שיחה כזאת, שכל אחד אומר דברים? נראה לי. יכול לנסות. יאללה. אוקיי. אז במסגרת הזאת שכל אחד אומר דברים, אני יכולה להגיד לך שפגעת בי, אושר? שממש ממש פגעת בי? אולי הכי עמוק שפגעו בי בחיים? אני יודע. לא כזה עוזר לי. יודע ואין יום שאני לא מתחרט על מה שעשיתי. יודע גם שהדבר הנכון לעשות בשבילך היה כנראה לעוף לך מהחיים, אבל אני באמת לא מצליח. לא כזה מסובך. אבל זה כן, עדן. זה כן, כי למרות שאני שונא את עצמי על מה שעשיתי לך, אני יודע שאם רק תתני לי עוד הזדמנות אחת, אני אדאג שאת לא תיפגעי יותר בחיים שלך. אני לא יודעת אם אני מסוגלת לחשוב על זה אפילו, זה לא... את יודעת ש... שטכנית... טכנית אף פעם לא באמת נפרדנו. קשה להיפרד בניידות משטר הנפרדות. יכול לשאול אותך עוד משהו אחרון, ואחרי זה אני עוזב אותך, מבטיח. נו. יש מצב ש... שעוד איפשהו עמוק עמוק בפנים. את יודעת, אני מרגישה אליי משהו.